ערב טוב, אור יהודה! איזה כיף לראות אתכם כאן בחגיגה משולבת של יום העצמאות ול"ג בעומר ביחד! תנו כבוד לפרויקט של רביבו! כולם שדיים למעלה גבוה חזק, תחזיקו אותי, הראש נדלק, אין הזמן ללכת, תחלום כמה שלכת, ותשוב יראה עדיף חדש, שמח לקראתך, נוסיף נשיר היחד, יחד עם כולם, עד העוף, כיונה אלענה, ידיים למעלה. איזה עם יש לנו. קמנו מתוך החולות והביצות, הקמנו מדינה לתפארת. למרות כל הקשיים ידענו תמיד להרים את הראש, לאחות את השברים ולהמשיך קדימה, חזקים ומאוחדים. שמחת החג מעולה בכאב עמוק על גורלם של 58 אחינו ואחיותינו החטופים המוחזקים בשבי החמאס. אני נושא תפילה לשובם הביתה במהרה ובשלום. תתארו לכם את החיים, זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שוב מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו. הלוואי ושיהיה לנו סוף סוף ים באור יהודה. שיפסיקו הרעשים האלה של המטוסים, זה דבר בלתי אפשרי, זה דבר משגע. אנחנו דואגים לעשות לכם טוב במשך כל השנה ונמשיך לעשות טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב. האהבה שקיבלתי מהעיר שחזרתי הייתה אינסופית, וזה מחזיר לי הרבה אמון במדינה שלנו, באחדות שבאמת יש בנו, והדברים האלה שהעיר עשתה, זה פשוט נותן לי את ההרגשה שאני הכי בבית בעולם. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לחיילים המצטיינים של אור יהודה. הרגשתי גל חום אדיר, כאילו, לפנים שלי. מסתכל על הידיים שלי, אני רואה שכל הידיים שלי, כל האור שלי בחוץ, כאילו, אני לא יכול להזיז אותם אפילו. כשאני נמצא בבית חולים, כי פתאום מגיעים מתנדבים, ברגעים האלה הבנתי כמה אנשים טובים יש במדינה. אנחנו יכולות לתת משהו, אהבה, חיבוק, תשומת לב, בדברים קטנים שמרגשים אותם, את החיילים שלנו, את המשפחות, וזה הוקרת תודה שלנו. קבלו את פאר טסי! אני זוכר איך באת לי כמו רוח ים סוערת, אל תעזוב אותי עכשיו כשאין לי אף אחד. אני אוהב אתכם. הייתי לקח הכל בריאות, אמצע הלילה אני באורות, פשוט רציתי לחבק אותה, כי מי יודע מה יהיה מחר. קבלו את בסילה! פלינג פלינג וקליפסים די מסטיק באתי קטן, תתמחות תבודדות שכל אחד סוחבת איתה, חברות עם תיק קטן, נסיבות בשישי שבת, אהב לא צריך חתן. אור יהודה שלכם לילה טוב, אוהבים אתכם המון.